הגעתי חולה, אז אני מתנצלת מראש אם הקול שלי שרוד ולא יישמע טוב. ערב טוב, אני ענת חזקיה, ילידת עכו, ערבייה מוסלמית ישראלית. אני לא פרו ישראל ולא הרוצה להשתלב בחברה הישראלית. ואני ממש לא ערביית מחמד, אני אך ורק ציונית גאה. אימא ל3 ילדים. תודה. אימא ל3 ילדים. דדו בן 24, לוחם ששירת בכפיר. סואה בחיל החינוך, והיא המוסלמית הראשונה שהתגייסה והלכה עם המדים בגאווה. חוסם לוחם בגולני, ציוני מורעל, כמוני. אני פעילה מזה 2 לבדי במאבק ללא עזרה ותמיכה מכל ארגון. עד שהגעתי לתנועת אם תרצו, וזו ההופעה השנייה בחסותם, ועל זה תודה רבה. ארגוני השמאל למיניהם קוראים לי ימנית קיצונית. אגוז קשה לפצח אותו. וארגוני ימין מרכז לא מתלהבים ממוסלמית. על הדעות שלי שילמתי ביוקר כלכלית. התעסקתי בעיצוב שיער, אבל לא ידעתי שיש לקוחות אוהבים את הערבים יותר ממני. זו צביעות. היו כאלה מפחד נטשו שלא יגיע מתורה ויפגע בי ובהן. אני שלמה עם צדקת דרכי, והייתי עושה את זה שוב ושוב ושוב. אני עוזרת לצעירים הערבים וכמובן לבנות להתגייס, או להתנדב לשירות לאומי או שירות אזרחי. מסבירה להם כמה חשוב המעורבות הזאת לייצר עולם אחר עבורם. עושה השוואה עם מדינות ערב, משוחחים בטוח על הכל. מסכימה איתם שיש לנו גזענות, אבל האם אין גזענות בעולם? יש. האם צריך לפעול מרגשות אשמה או מהיגיון מתורבת? יש חובות וזכויות, ויש נאמנות למדינה. יש בי את היכולת להיות מנהיגה גדולה, לוחמת אמיתית למען זכויות האדם, האזרח, מול הגזענות והשנאה. זה קשה, לא רק לציבור אחד, אלא לכל מי שמאמין באופן העמוק בערכי החירות והשוויון, מול האלימות והבורות והגזענות. החזון שלי, להגיע לדור ללא תאוות נקם או שנאה, כי אני מאמינה לא נולדים עם שנאה. שנאה זה חינוך, תרתי משמע. אני מאמינה בדיאלוג בטוח בין ערבים ויהודים. יכולות לנו דעות שונות, וזה אכן המצב. זה חלק מהיותנו שני עמים. אולם אני מאמינה שכולנו צריכים להיות מאוחדים. סביב נושא מדינת ישראל והחרם לבודד אותם משאר העולם. להיות מאוחדים ולהכיר בה כמדינה יהודית דמוקרטית שוויונית לכל אזרחיה. חברי כנסת הערבים נגד המדינה הם מקור המלחמה. הם צינור הבעיות והשנאה שממנה ניזונים אזרחי המדינה כאחד. הם לא מייצגים אותנו, הם מייצגים עם אחר. עם שמטרתו להשמיד את ישראל ולזרוק את היהודים לים. למה הם בכנסת? ולמה אנחנו, העם, משלמים? להם, איני יודעת. טיבי קרא לי הזויה, עיניכם הרואות. חברי כנסת הערבים מנסים להשתיק אותי, אבל אינני אישה פחדנית ואינני מסתתרת בחושך. אינני קול דומם. ארדוף אותם ואחשוף את פרצופם האמיתי, עד שיעופו לנו מהכנסת. כולנו רוצים חיים שקטים, משותפים וטובים. למה חברי כנסת הערבים נגד שוויון בנטל? כי הם שוביניסטים, מיושנים בדעות, מנותקים מוסרית וערכית מהמגזר. פוחדים שהצעירים הערבים ישתלבו במרקם החברתי הישראלי, ואז לא תהיה להם זיקה לכנסת. יפסידו את החיים הטובים שהיהודים נותנים להם. מעל במת הכנסת צועקים מדינה פשיסטית, והם הכי פשיסטים. הם תעמולת השקרים שלהם.
במקום לדאוג להוביל את החברה הערבית קדימה, הם משתדלים לאטום אותה בפרימיטיביות שלהם. הייתי רוצה לשמוע מהם על זכויות הקהילה הגאה, המנודה, בחברה הערבית. הייתי רוצה חבר כנסת ערבי אחד שיגנה רצח נשים הערביות שנרצחות כל שני וחמישי על חילול כבוד המשפחה, שלהם מותר לבגוד וללכת עם 4 אנשים ולהתחתן עם 4 אנשים. איפה הזכויות של הנשים שנרצחו? איפה הם? אף אחד לא שומע עליהם. גם המשטרה לא יודעת, כי קוברים אותם. ממש קוברים אותם. חבר כנסת אחד הייתי רוצה שיחוקק חוק מאסר העולם לרוצח ולאנס. גם את זה אנחנו לא נזכה. אבל לא כי הם נוכלים, כי הם נוכלים, צבועים. אכפת להם רק מזכויות של עם אחר. לצערי. הם דאגו כל השנים לדכא אותנו ולהראות לנו הצגות שקריות מעל במות הכנסת. הצליחו להפוך אותנו לאוכלוסייה מנודה חברתית מהיהודים. אני לא מאמינה בהם, באותה מידה שלא מאמינה לשלום עם הפלסטינאים. ארץ ישראל חייבת להישמר שלמה. הספיק לנו בהתנתקות גל הפיגועים שבגד את הארץ. השלום צריך להתחיל מהבית ולא אצל השכנים. אני מבקשת לתת לצעירים המוסלמים הרוצים להשתלב ולהיות אזרחים נאמנים למדינה את התמיכה הראויה. ככה נציל אותם ממלתעות התנועה האסלאמית. תודה רבה לתנועת אם תרצו על ההזמנה הערב, כבוד לי. תודה לכם קהל נכבד, העונג שלי שבאתם. תזכרו, הביחד זה הכוח. תמשיכו לתת לי את הכוח. אנחנו ביחד ננצח. בכוח הזכות ולא בכוח הכוח ולא בזכות הכוח. וכמו שאומרים שכנינו, בכוח בדם נבדיקיה פלסטין. אני נשבעת כרגע אמונים לך מדינתי האהובה, בדמי ובנשמתי, אני וילדיי נקריב למענך כי אין לנו מולדת אחרת. ישראלים נולדנו לנצח נצחים. תודה רבה לכולם. תודה רבה, תודה. תתמכו בי, אני צריכה את התמיכה שלכם כי אני לבד ויש הרבה כמוני פשוט פוחדים לקום ולדבר. תודה רבה. תודה, ריגשתם אותי. תודה. הגברת ענת חזקיה, יישר כוח.